חוק ההשעיה אושר היום בקריאה ראשונה בוועדת חוקה, חוק ומשפט, בתום דיון סוער ורווי צעקות, במהלכו הורחקו מהדיון מספר חברי כנסת. חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, אמר כי אם יעבור החוק הזה, המאפשר הדחת חבר כנסת מכהן ברוב של 90 חברי כנסת, הוא ישקול להתפטר מהכנסת. ירון אברהם על הסערה בוועדת חוקה. לא קראת לי לסדר. מה זה צא החוצה? אתה לא יכול לקיים, אתה לא יכול לקיים דיון, הצבעה בלי דיון על כל סעיף. כך זה נראה היום בוועדת החוקה, חוק ומשפט, כשיושב הראש ניסן סלומיאנסקי ביקש להצביע בקריאה ראשונה על החוק להדחת חברי כנסת. לא יכול להיות! בלי דיון על סעיפי החוק, בלי בדיקה מדוקדקת של הערות הייעוץ המשפטי, וכך הגיבו חברי הכנסת מהרשימה המשותפת. היו כבר תצביע על חוק הטרור! היו כאלה משטרים! היו כאלה משטרים! זה טרור! אני אוציא אותך. אלה שלא הוצאו מהוועדה, ניסו לגרום ליושב הראש להימנע מההצבעה. יעל גרמן? לא, אדוני, זה לא יכול להיות! אני רוצה לומר לך שכל היועצים המשפטיים אמרו שהנוסח הזה לא תקין. אלעזר שטרן? וצריך לשנות את הנוסח! שסתם היה פה ברברת ועכשיו... חל רוזין? בשלום דיון על סעיפים, בוא תצביע כבר על חוק הטרור, תצביע על מלא דברים, יאללה בוא נביא כבר את כל החוקים. המאומה הזו מתרחשת כשבפעם הראשונה היום מובאת עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה לחוק שיאפשר לחברי כנסת את הסמכות השיפוטית להדיח אחד מעמיתיהם למשכן. לא ניתן לומר שההצעה כפי שמוצעת שמבקשת לתקן את חוק היסוד כך שתתאפשר השעיה עד כדי הדחה של חבר כנסת מכהן על בסיס העילות שנקבעו בסעיף 7א לחוק יסוד הכנסת ובהתאם לפרוצדורה כפי שהיא מוטבת בהצעה במתכונתה כעת היא בלתי חוקתית. נציג היועץ המשפטי לממשלה אומר שאין פה רמיסה של החוקה הבלתי כתובה, אבל יש כאן כן חוק פגום פסול שלא היה עובר לו היה מקודם לא בכנסת אלא בצינור הממשלתי. מובן גם כי בהסדר כזה, שכזה יש כדי לפתוח פתח להתנכלות של הרוב למיעוט ולזכויות הייצוג שלו בכנסת ולגרום לסיכול רצון הבוחרים שהצבעתה מביאה לבחירתו, ומכאן הזהירות הרבה נדרשת בגיבושו של ההסדר. העמדה הזו לא הפתיעה רבים מהוועדה שטענו כי סלומיאנסקי חיכה איתה עד לסוף הדיון בכוונת מכוון, מחשש שהשמעתה בשלב מוקדם יותר תסכל את החוק. אנחנו שוקלים ואני באופן אישי שוקל, במידה ותחליטו להוציא את חברי בל"ד מהכנסת, אני גם שוקל להתפטר מהכנסת. אני גם שוקל... אפשר למנוע מאיתנו לרוץ לבחירות בכנסת, אבל מתי כדאי לכם לזכור, אי אפשר להעלים אותנו מהארץ הזאת. מדינת ישראל כלפי הערבים, אזרחים שלה היא מדינה דיקטטורית כלפי ערבים, לא דמוקרטית. ולבסוף כצפוי החוק עבר לא לפני כל ההתנגשויות האפשריות הקיימות עד הרגע האחרון, אפילו כאשר כבר פוזרה הישיבה. שעה חולפת וראש הממשלה שתי קומות מתחת מבהיר שבכוונתו לקדם את החוק ולא משנים לו רעשי הרקע. זה יגיע בקרוב מאוד לקריאה ראשונה. אני מודה לכל חברי העשייה ולכל חברי הקואליציה שמתגרים יחד למאמץ החשוב הזה. הציבור במדינת ישראל לדעתי בכללי די תומך בכל החקיקות האלה. אבל זאת העת שבה מנהיגי ציבור, נבחרי ציבור, צריכים לומר לא רק את מה שהציבור שלהם רוצה לשמוע. אבל כאמור, כרגע נראה ששום דבר לא עוצר את חוק ההדחה מלעבור בכנסת, מה שמבטיח שידור חוזר בשבוע הבא, אולי אפילו בעוצמות יותר גבוהות.